מי יודע מה היה השמה הקודם של המדינה ולמה? אני יודע, מורה. מדינת ישראל על שם עם ישראל שהוזכר בתנ"ך. תנ"ך? איך יש לך את הספר הזה? אתה פשוט עבריין. הספר הזה הוצא על מחוץ לחוק לפני שנים. במדינה החדשה שלנו אסור לנו ללמוד אותו. עבדנו מאוד קשה להוציא אותו מחוץ לחוק, כדי לאפשר את יצירת המדינה החדשה. בגלל שאתה עוד קטין, יש לי חובת דיווח למשטרה להורים שלך, שסיפקו לך את התכנים הנוראים הללו.